בוקר טוב לכולם, שבוע מסחר מצוין לכולם, כאן איתכם עניין מפסגות, ברוכים הבאים לסקירה השבועית. המכללה מספקת שירותי הכשרה ולימוד בלבד, וכפוף להסכם מלגו בעלת פדנה, בעלת רישיון. אוקיי חברים, שבוע מסחר מצוין לכולם, אז בואו נתחיל כרגיל. נתחיל קודם כל עם המדדים, לראות מה עושה הבורסה. בואו עם הנאסד"ק 12,000, כן. רואים פה את המספר? 12,000 נקודות, לא מפסיק לעלות, פשוט לא מפסיק לעלות, פשוט עולה ועולה ועולה ועולה, הוא לא עוצר, הוא לא מתקן בכלל, ורץ מהר מאוד קדימה, פרץ את הרמה שדיברנו עליה, הנה היא פה, בדק אותה, חזר למעלה כמו שצריך לפי הספרים, כל בצורה מצוינת רץ למעלה, האמת היא שכן אמור להגיע תיקון, כן, אמור להגיע תיקון. פה כמה ימים רצף של עלייה אמור להגיע תיקון, כמובן תיקון יכול להיות בגזרת פיבונאצ'י מפה עד לפה, אז אם יתחיל תיקון יכול להגיע לאזורים האלה, אבל שוב יכול להיות שהוא גם ימשיך והוא לא יתקן, כי הוא נראה שהוא לא רוצה לתקן, אז צריך לשים עין בקיצור מדי יום לראות איך החוזים פותחים, חוזים פותחים חזק לצורה סבירה או בצורה ירוקה, להמשיך ללונג, אם הם פותחים בצורה חזקה למטה, אז צריך להצמיד סטופלוסים או להיפטר מהחזקות ליום יומיים, עד שהשוק יחזור עוד פעם לעלייה. למעשה הנאסד"ק רץ למעלה, גרף חודשי שלו כבר חודש חמישי ברציפות של עלייה, אולי זה המשיך ככה עד הבחירות, כמו שדיברנו על זה גם בספטמבר. S&P 3500 גם הוא רץ, פרץ את ה-C, עבר את ה-C, למרות שההנחה היא שבדרך כלל שמגיעים להתנגדות, כמו הייתה התנגדות שהייתה כאן, בדרך כלל שמגיעים להתנגדות אחרי איזה שנה, אפילו פחות משנה, בדרך כלל לא פורצים את ההתנגדות במכה הראשונה, אלא אפילו מתנדנדים פה קצת טיפה מתקנים, אולי מייצרים פה, אני יודע מה, כוס וידיד, ואז לוקח זמן ואז זה פורץ. פשוט השוק פרץ, על המקום הגיע להתנגדות, אומרים דשדש, טה-טה-טה-טה-טה, בום, פרץ. לכו תסבירו את זה. קוראים פה דברים שרואים שהבורסה רצה חזק למעלה בצורה מלאכותית, זה בסדר, זה טוב לנו, זה לא אכפת לנו, אנחנו לא בוכים על כזה דבר, כן? יכול להיות שזה בוא וזה יתפוצץ בהמשך, יכול להיות שגם לא, יכול להיות שהכלכלה תעמוד על הרגליים וזה יתייצב, אבל כרגע אנחנו לא בוכים, כן? לא בוכים, הכל רץ למעלה, אז גם ה-S&P, במגמת עלייה, פרץ, יכול גם הוא לתקן, כן, יכול להתחיל לתקן, אבל כמובן אנחנו נמצאים במגמת עלייה מאוד מאוד ברורה, וכרגע זה נראה שהשבוע הקרוב גם כן נתעסק אך ורק בלונגים. נראה גם את תעודת הסל שעוקבת אחר המדד, ה-QQQ, גם כן יחסית די דומה לחוזה העתידי, הנה פרצה, חזרה, קצת טיפה פרצה את הרמה, אבל חזרה פעם שנייה למעלה. גם פה הנאסד"ק פרץ, בדק, המשיך, רץ יפה מאוד למעלה, עובד בצורה מצוינת. וכמובן החגיגות הגדולות הן באפל, כן, מדברים עליה כל שבוע ושבוע. הנה הספליט, חבר'ה, 124, כן. מי שלא היה לו הזדמנות לקנות שהייתה ב... מי שלא הספיק, סליחה, לקנות ב-400, $500, הנה, עכשיו זה 124. גם אפל לא הפסיקה לעלות, כן. הזדמנות האחרונה שבה הייתה כאן, בנקודה הזאת, כאשר הרמה כאן נפרצה ונבדקה, נתנה צ'אנס להיכנס, או בפריצה של הגבוה. פייסבוק, גם כן לא מפסיקה לעלות, תראו את הפריצה למעלה, לאן היא טסה השבוע ל-304, מתקנת טיפה. גם פייסבוק נראה שהיא רוצה להמשיך לעלות, הנאסד"ק ימשיך לעלות, פייסבוק איתה בראש, כן? שימו עין על פייסבוק, כן? נדע שזה כל שבוע אותו דבר, זה כבר מתחיל להשתעמם, כל שבוע כן, עוד פעם פייסבוק, עוד פעם אפל, עוד פעם אמזון, ואמזון זאת המניה הקרה שמדברים עליה כל שבוע והיא לא לכל הסטודנטים, אבל זה כל הזמן עולה. יש סטודנט שוחר רק באמזון, רק באמזון. הוא אומר, אני רק מרוויח באמזון. זה בסדר, הוא שואל אותי אם זה בכלל טוב או לא טוב, מה שהוא עושה, אמרתי לו אם אתה מרוויח כסף, ודאי שזה טוב, איזה שאלה יש פה. אומר, כן, אבל למדנו לסרוג ולהסתכל על עוד מניות וכל, אמרתי לו, זה לא חייב.
אין פה שום חובה. אם יש מניין שכל הזמן בעלייה, כמו אפל ואמזון, אתה רוצה להתמקד בהם, אתה יכול. זה הרעיון, להתמקד במניות שעולות. אז כן, מדי כל שבוע אני חוזר ואני אחזור על זה, עדיין אמזון, כן, בדקה רמה, ירצה קדימה, נראית עדיין טוב להמשך של עליות, ומייקרוסופט פרצה ביום שני או שלישי, אם אני לא טועה. אז הייתה עסקה במייקרוסופט, כן? סליחה, יום רביעי. יום רביעי מייקרוסופט פרצה, עבדה, כן, הייתה פה כניסה מאוד מאוד יפה. הייתה כאן פריצה של רמה, כמו שאתם יכולים לראות בצורה יפה, היה פה גאפ. רואים את הקפיצה הזו, היה פה גאפ, היא חזרה לבדוק את הגאפ, כמו שכתוב בספרים, צריכה לחזור לגאפ לפני שהיא רצה למעלה. אז היא סגרה את הגאפ, ולאחר מכן קיבלה את האנרגיות, חזרה כלפי מעלה, אז גם כן מייקרוסופט, גם כן מצוינת להמשך של עליות. טוב, חוץ מהמניות האלה ראינו שבוע שעבר גם כן את אינווידיה, גם עליה אנחנו לא נוותר, הנאסדק רץ למעלה, אנחנו... הנה היא באמת עבדה מאוד מאוד יפה השבוע, גם כן היא פרצה רמה, בדקה, מזהים פה את הכניסה, הנה היא פרצה, פרצה את הרמה, פה יש כניסה, לאחר מכן בדקה את הרמה, יום שישית פוצצה למעלה, עדיין נראה טוב להמשך של עליות. מה נתן לנו את, את הכוח להבין שהיא הולכת להמשיך? אלו מחזורי המסחר, ניתן לראות בזמן האחרון כניסה של מחזורי מסחר מאוד מאוד גבוהים, אז גם כן אינווידיה משבוע שעבר שראינו, גם כן עבדה טוב. אם אתם זוכרים גם ראינו את הרויאל קריביה. הנה הקו פה, קו עדיין מסומן פה, ראינו פריצה ובדיקה של רמה וחזרה ללמעלה ולמעשה כמעין דגלון, וגם דיברנו על זה שהמקדי הוא למעשה עובר לכיוון חיובי, ותראו, למרבה הפלא הגרף ניצח והמניה פשוט עולה, אני לא יודע למה, נראה לי שהקרוזים עדיין לא זזים, אבל... הנה הגרף אמר את שלו, כן? בעוד שבוע, שבועיים נראה איזושהי הודעה, באמת שאולי מתחילים לחזור, אולי זה, אולי פה, אולי שם, אבל הגרף תמיד מקדים, זה הרעיון בניתוח טכני, בניתוח טכני, למה הרי ננתח טכני? הרי אומרים לי לא, תנתח חברה, אבל הניתוח הטכני הוא מקדים את מה שיקרה. ההודעות שיצאו מהחברה זה הודעות קצת טיפה מאוחרות. זה באמת גם כן רואה קריביאן, גם כן עבדה טוב, מה עוד ראינו? ראינו את אפל, ראינו את אמזון שבוע שעבר, ראינו את קמדה הישראלית, דיברנו על קמדה, טוב עוד שנייה נראה את קמדה, אז לגבי W, גם כן ראינו שבוע שעבר, אז W הנה היא מתקנת עכשיו, נאמה תיקון טיפה חד, חיכינו אמנם לתיקון, אבל צריך לשים עין עליה, כן התיקון כרגע לא נראה טוב, לא, אנחנו לא רוצים לראות בתיקונים נראות כאלה גדולים. בא לשים עין. ב-DHI לעומת זאת, התיקון פה איתי. אתם רואים? 5 נראות מתקנים, זה דווקא תיקון יחסית איתי. זה, DHI נראית יותר טוב לחזרה להמשך של עליות. גם כן GNRC, לא תקנה, המשיכה למעלה. גם לשבוע הקרוב היא גם כן מעניינת, אם תעבור את ה-192. גם כן נראה טוב להמשך של עליות, מניות נוספות, פריפורט, כן, זה היה די צפוי שהמניות של שבוע שעבר ימשיכו, כל הנסדקיות והכל, האמת זה לא, איך אומרים החבר'ה, זה לא חוכמה, אבל זה החוכמה בשוק ההון, נסחור פשוט, כן. טוב, אז פריפורט, FCX, פורצת רמה, בודקת אותה ביום חמישי, שישי רצה למעלה, נראה טוב להמשך של עליות, מניה מעניינת, רן, לא יודע אם אתם זוכרים את רן, כן? כמעט כל שבועיים שלוש אני מדבר על רן, עוד באזור הזה, עוד בתיקון פה. בלי סוף אני מדבר על המניה הזו, כן? אני זוכר אותה, כי רן זה לרוץ והיא רצה כל הזמן. אז הנה רן גם כן פרצה השבוע, תקנה, רצה, ממשיכה. אומנם מחזורים טיפה יותר נמוכים מאשר היו בתחילת העלייה, אבל עדיין מגמת העלייה, עדיין נראה טוב להמשך של עליות. אפשר לראות את זה בגרף החודשי, אפשר לראות את זה גם בגרף השבועי, וגם בגרף היומי. זאת מניית רן, FCX, גם לשים עין, כן, דיברנו גם על FedEx, צריך לשים עין גם כן על FedEx, היא לא מפסיקה לעלות, קשה לתפוס מניה כזו שהיא כל הזמן בעלייה, צריך לרדת לאינטרוול נמוך יותר, אינטרוול של שעתיים, לנסות לתפוס אותה כאן באיזשהו טריגר, הנה היה פה פריצה, הנה היה פה תיקון,
בדיקה של רמה חזרה לעלייה, צריך לתפוס אותה באינטרוול נמוך יותר, מכיוון שמניה כל הזמן בעלייה. ה-SRG, נראה לי שהיא יקרה, כן, היא יקרה. היא יקרה, אבל אהבתי את התצורה, רואים. עלייה חדה ודשדוש, נזכיר את הדגל, חזרה להמשך של עליות. Z, גם כן מניה יפה, פרצה רמה, בדקה, עם פטיש, חזרה להמשך של עליות, גם כן נראה טוב להמשך של עליות, ועוד קצת מהטכנולוגיה, קוואלקום, קיוקום, גם כן נראה טוב להמשך של עליות, יחסי כוחות לעלייה, גרף שבועי בעלייה, גרף חודשי בעלייה מתמדת, גרף יומי, פרצה כרגע את הגבוה, הגבוה שלה היה 116, עברת ה-116, נכון לתתה חיובית להמשך של עליות, אז למעשה שוב, השוק ימשיך למעלה, אם הוא ימשיך למעלה השבוע, כמו שזה נראה ככה, למרות שנראה שהוא אמור לתקן כבר לפי הגרף, אבל אם הוא ימשיך לזנק, נתמקד עוד פעם בנסדקיות, במניות שעולות בצורה חזקה יותר, טכנולוגיה, וכו' וכו', וגם נשים עין קצת על הקרוזים, כי הקרוזים טיפה, ראינו שהם השתפרו בשבועיים האחרונים, גם המטוסים, גם התעופה, הנה דלטה איירליינס גם כן פרצה, 30-91, הנה פרצה פה רמה, אולי גם בדקה או לא בדקה את הרמה, אני לא יודע, כאן יש שנייה לאינטרוול נמוך יותר, הנה גם בדקה את הרמה, כן? הנה גם בדקה את הרמה פה, חזרה לרמה ונראה טוב להמשך של עליות, אז אפשר גם כן להוסיף את דלטה איירליינס לשבוע הקרוב. טוב, מניות ישראליות שראינו שבוע שעבר, אז דיברנו למעשה על קמדה. כן, לא ידעתי שטראמפ ידווח על זה שהוא מאשר את הפלזמה, אבל דיברנו על זה שיש להם את הפלזמה והיא עובדת. היא עובדת בצורה די טובה. אז באמת, למחרת המניה זינקה, בארץ היא זינקה 15%, אפילו זה היה יותר, זה היה 30%. צריך, יום ראשון, כשדיברנו על השבוע שבוע, יום ראשון היא עלתה 3%, ויום למחרת היא קפצה ב-35% בעקבות ההודעה. כמה התרופה שלה עובדת, אני יודע שזה די עוזר, מה שראיתי בחדשות זה די עוזר למטופלים, ככה מזריקים להם פלזמה של חולה שהתרפא, נוגדנים, כן? ואז הנוגדנים האלה עוזרים להם להתמודד יותר טוב עם הנגיף. לא, זה לא עוזר ב-100% לכולם, אבל זה עוזר. עכשיו, אתם רואים, מאז שהגיע הנגיף, החברה הזו במגמת עלייה, המניה הזו במגמת עלייה, כמו רוב התרופות, כן? טוב, זה לגביהם, דיברנו עליהם שבוע שעבר. השבוע מצאתי למעשה רק את אלקטריון. טוב, דיברנו עליה גם אז פה, אתם זוכרים, היה פה את הפטיש הזה כאן, באזור הזה, כן. חברה בינתיים פורצת רמה, יש מחזורים גבוהים, אתם רואים, יש פה, נכנס פה הרבה כסף. 19 מיליון רק ביום חמישי, ביום רביעי 16 מיליון, גם פה, ביום הזה 13,700, כמעט 14 מיליון, פורצת רמה. אם היא תבדוק, זה יהיה בצורה, זה יהיה ממש טוב. אם היא תמשיך למעלה, גם כן, במחזורים גבוהים, היא תיתן לנו למעשה התחברות. ובסחורות, אז דיברנו על הפאונד שבוע שעבר וגם לפני שבועיים, ניסינו לתפוס את הדגל הזה ביומי, אני נמצא, כן, באוגוסט. כן, ניסו לתפוס את הדגל הזה ביומי, פרץ, חזר, עשה בלגן, הגיע למוצא 20, חזר למעלה, כן, זה המסחר במתח, כן? זה המסחר במתח, לכן, הניתוח בשבועי יותר ברור, כן? הניתוח בשבועי יותר ברור. יש פה עכשיו רמת התנגדות, אבל אם היא תיפרץ, יש פה יעד מאוד גדול מבחינת הדגל, אתם רואים? זה היה היעד. חברים, מקווים שזה היה לימודי עבורכם, שלכולם המשך שבוע מסחר מצוין, תודה רבה על הקשבה ולהתראות.